וזה כואב. היום בתחום שלנו, האנשים הם זבל חרות, כדייניקים. אנשים שידבקו על דלתי כדי שאני אכניס אותם לתוכנית. צביקה אדר, אצלי פעם ראשונה. אורנה בנאי, אצלי פעם ראשונה. אליב מריאנו, בתוכנית שלי פעם ראשונה. נאור ציון, בתוכנית שלי הופיע פעם ראשונה. ילדים סורגים ללאים, מלטרמן וגרייניך, אצלי בתוכנית פעם ראשונה. הם ישבו במסדרון וחיכו שאני אכניס אותם. נכנסתי והם הפכו כוכבים, אבל כשהיה לי רייטינג נמוך בערוץ 10 והייתי זקוק למישהו כוכבי שקצת ייתן גלמר של הצלחה, אף אחד מהם לא החזיר טלפון. אתה יודע שיש בארץ קבוצות אנשים שלא מחזירים טלפונים? אתה יודע שצריך להרוג אותם? אין דבר כזה לא לחזור, זה פגיעה בכבודו של אדם. אז מצד אחד... אתה יודע שיש כאלה שלא מחזירים טלפונים? זה מעצבן. אתה יודע? אני יודע, נו, אני חושב. אני רוצה לחזור על המשפט הזה. אם יש אנשים שצריך להוציא אותם להורג, זה אלה שלא מחזירים טלפונים. הם פוגעים באדם. תחזיר טלפון. זה לא יפה לא להחזיר טלפון. לא לעמוד במילה.